שלום ידידיי היקרים, היום אני אתחיל לספר לכם פרשת בחוקותיי. פרשת בחוקותיי זה פרשה האחרונה של חומש ויקרא. וואי, בפרשה הזו, אתם זוכרים שבחומש ויקרא היה לנו המון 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 דינים וחוקים ומשפטים, הכל מה שהשם אמר לבני ישראל. אתם זוכרים שבפרשה הזו אנחנו בנינו משכן, ואת כל כלי המשכן, ודיברנו על כל הדברים האלה, על כל הדברים הקדושים האלה, ודיברנו על כהנים ועל עבודתם ועל הקורבנות שהם מקריבים. השם בסוף הפרשה הזו, בסוף החומש הזה, בפרשה שלנו, בפרשת חוקותיי, השם אומר שאם בחוקותיי תלכו, אם תלכו באותם החוקים שאני נתתי לכם, אם תקיימו את כל המצוות, אז אני אעזור לכם בכל, ואני אוהב אתכם מכולם, ואני אתן לכם ברכה והצלחה בכל דבר שאתם עושים. והשם מבטיח שאנחנו נהיה שבעים ולא נהיה אף פעם רעבים, ושאנחנו, אם יהיו לנו אויבים, אנחנו ננצח את כל אויבינו, ושהם יברחו מאיתנו ולא יוכלו להזיק לנו. השם יגן עלינו. ואפילו אם הם לוחמים אחד עם השני, אז הם לא ילכו ללחם אחד עם השני דרך ארצנו, אלא ילכו מסביב וילחמו בנפרד מאיתנו. זה בכלל אפילו לא יעברו בארצנו בשביל מלחמה. כל זה אם אנחנו נשמור את חוקי התורה. אבל בהמשך הפרשה, החזן שקורא אותה, הוא מוריד את הכל ומתחיל לקרוא קצת בשקט. לא בשקט, ככה שכולם ישמעו, אבל יותר בשקט ממה שהוא קורא בדרך כלל. כי בפרשה שלנו גם מסופר מה יהיה אם חס וחלילה, חס ושלום, אם אנחנו לא נשמור את המצוות. אוי, איזה עונש ייתן השם למי שלא שומר את המצוות. ויש שם דברים כאלה מפחידים וכאלה נוראים. בשביל מה השם כתב כאלה דברים בתוך הספר שלנו, בתוך הויקרא שלנו? אני אספר לכם סיפור אחד שקרה בעיר קושטא. בעיר קושטא היו גרים הרבה הרבה יהודים. הייתה קהילה גדולה וקהילה של צדיקים, שהם קיימו את המצוות מאוד מאוד טוב בקפדנות. בקהילה הזו אפילו להתפלל, הם באים כל העיר, כל היהודים של העיר, באים כולם ביחד באותו זמן להתפלל. לא היה כמו אצלנו מניין אחד, אחר כך מניין שני, אחר כך מניין שלישי. כל העיר היו באים לתוך מקום אחד, וכולם פה אחד היו מתפללים להשם. כזו הייתה אחדות ביניהם. כזו הייתה אהבה ואחדות בין יהודי קושטא. וכמובן שהם גרו בשלום ובשלווה, ואפילו המלך של קושטא הוא היה מכבד אותם, והם היו עשירים ולא היו ביניהם עניים, הכל היה טוב ויפה. אבל אפילו כשהכל טוב ויפה, קורה שמישהו חולה, או מישהו נפל, או מישהו קיבל מכה. במשפחה אחת הייתה ילדה שהייתה מאוד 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 חולה.
והייתה כל כך חולה שהרופאים שטיפלו בה הם אפילו ככה ברמז, הם לא רצו להגיד את זה בקול, ברמז ככה אמרו לאבא ואימא שלה שכנראה בשנה הזו, הילדה הזו, איי, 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 איי. כנראה שהאבא שמיים רוצים כבר את הנשמה שלה, שהילדה הזו היא לא תחיה. ואבא התפלל, וכל הקהל התפלל בבית הכנסת, אמרו את השם שלה, ואמרו תהילים, וזה לא עזר. ואמא בכתה, ואמא התפללה, ואמא חיפשה הרופאים הכי טובים, והייתה מוכנה לשלם את כל כסף שיש בעולם, והיא קנתה בשביל ילדה המסכנה הזו, קנתה את המאכלים המיוחדים שהרופאים אמרו שהיא חייבת לאכול אותם, לשתות אותם. יום אחד היא הלכה ברחוב לשוק בשביל לקנות את האוכל הזו שהרופא אמר שהילדה הזו צריכה לקבל. ואמא הולכת ברחוב ופתאום היא רואה על הרצפה, ממש ליד שלולית עם בוץ, איזה דף עשוי מקלף. ובדף הזה משהו כתוב. או אמא של הילדה הזו, היא לא למדה א' בייס, רק האבות והבנים באותם הזמנים, רק הם למדו את לקרוא ולכתוב, אבל אמהות, הם רק למדו את ההלכות, איך לנהג את הבית, איך להכין דברים כשרים, איך לשמור על טהרת הבית, אבל לקרוא ולכתוב הם לא למדו. אבל כמובן שהיא כל שבוע בשבת היא הייתה מגיעה לבית הכנסת, והיא ראתה איך שקוראים את ספר תורה, איך שפותחים את הספר תורה ומראים לכולם את האותיות של ספר תורה, והיא הסתכלה על הקלף הזה, על הדף הזה ששוכב שם באבק ובבוץ, והיא ראתה שזה משהו מאוד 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 דומה לאותיות של ספר תורה. מאוד מאוד דומה לאותיות של ספר תורה. והיא חשבה, אם זה באמת דברים שבקדושה, אם זה איזה דף נפל מספר תורה או מספר נביאים או כתובים, אסור להשאיר אותו ככה זרוק בתוך אבק, בתוך בוץ, ליד השלולית. היא הרימה את הקלף הזה, היא נקטה אותו מהאבק, היא גלגלה אותו, יחביא אצלה. וכשהיא חזרה הביתה, היא חשבה מה לעשות עם הדף הזה, מה אני אעשה עכשיו עם הדף הזה. ופתאום יש לה רעיון, היא החליטה, אני אשים את הדף הזה מתחת לכרית של הילדה החולה שלי, אולי בזכות האותיות הקדושות האלה, האותיות של התורה, אולי בזכות האותיות הקדושות האלה, אולי הילדה תבריא. והיא ככה עשתה, היא שמה את הדף הזה מתחת לכרית של הילדה החולה. היא שמה מתחת לכרית, ומאותו יום שהיא שמה את הדף, את הקלף הזה מתחת לכרית, פתאום הילדה התחילה להבריא. פתאום הילדה הרגישה יותר ויותר ויותר טוב. והאימא כל כך שמחה, והיא כל כך הייתה מאושרת שהילדה שלה מבריאה, והנה היא כבר התחילה לקום מהמיטה, וכל הרופאים מתפעלים, איך זה יכול להיות? הם לא חשבו בכלל... בכלל לא חשבו שהילדה יכולה להבריא, וברוך השם, ברוך השם, היא כבר יותר ויותר בריאה. ואף אחד לא ידע. והאימא הזו, היא אחר כך סיפרה לאבא, בשקט, בסוד, אבא,
אתה יודע מה עזר לילדה החמודה שלנו להבריא? מה? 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 הרופא? לא, לא רופא. התרופה? לא תרופה. התפילה? לא, לא תפילה. מה? אני מצאתי איזה דף מתוארה ושמתי אותו מתחת לכרית של הילדה שלנו, ואז היא התחילה להבריא. וואי, תראי לי את הדף הקדוש הזה. אני רוצה לראות מה כתוב שם. יוצא את הדף מתחת לכרית, אבא פותח את הדף הזה, והוא מתחיל לקרוא מפרשת בחוקותיי, מפרשה שלנו. וואי, וואי, כמה שהוא נבהל. הוא מתחיל לקרוא את כל הכללות שמגיעות למי שלא שומר את התורה. כל הדברים המפחידים האלה שכתובים, שיקראו עם חוטאים, עם רשעים, אם לא ישמרו את התורה. הוא אומר, מה את שמת? מה את שמת מתחת לכרית של הילדה שלנו? יש כאן כללות, כללות נוראות. אומרת אמא, לא. אני שמתי, מאז שאני שמתי את הקלף הזה, הילדה שלנו התחילה להבריא. אל תוצא את זה. אם תוצא את זה, יכול להיות שהיא עוד פעם תהיה חולה, חלילה. אבל כאן כתובים לא ברכות, כאן כתובים כללות. והם ככה התווכחו, ובסוף הם החליטו ללכת לרב. הם הגיעו לרב וסיפרו לו את כל הסיפור הזה. הרב לקח את הקלף הזה עם דברי תורה, עם חתיכה, עם קטע מהפרשה שלנו, מפרשה בחוקותיי, עם כל הכללות האלה שמגיעים לרשעים אם לא ישמרו את התורה. הוא אמר להם, הוא אמר לאבא, האישה שלך היא צודקת. היא צודקת, כי אפילו הכללות שהן כתובות בתורה, הן באמת באמת ברכות, והן באמת באמת עוזרות, ורק לרשעים, רק לרשעים מגיעים צרות. אבל לצדיקים, למי ששומר את התורה, למי שמכבד את דבריה ואותיותיה, ואפילו את הדף, את הקלף של התורה, אפילו כללות שכתובות בתורה, הן הופכות להיות ברכות. תסתכלו כמה קדושה, כמה הצלה, כמה תושייה יש לנו בתוך תורתנו הקדושה. ואפילו באותם הדברים שהם מפחידים, מבהילים, שאפילו חזן קורא אותם בקול נמוך, שלא להבהיל את הציבור בכללות האלה, אפילו בדברים האלה יש ברכה וכוח, וכוח להציל ולהבריא ולתקן. זה תורתנו הקדושה. כשאנחנו גומרים, מסיימים לקרוא את החומש, חומש ויקרא, כשבבית הכנסת בשבת החזן גומר את המילים האחרונים של פרשייתנו, קורא את המילים האחרונים, אלה המצוויס אשר ציוו השם את משה אל בני ישראל בהר סיני. ואז כל הציבור, כל הבית הכנסת, כולם קמים על הרגליים ואומרים, חזק חזק ונתחזק. שאנחנו נשתדל ללמוד את התורה חזק חזק, יותר חזק, נתחזק בתורה ונלמוד אותה עוד יותר ונקיים את מצוותיה בכל כוח, חזק חזק ונתחזק. כך אנחנו מסיימים את חומש ויקרא. וכשאנחנו מסיימים חומש ויקרא, אני אגיד לכם אמת, כאן בארץ ישראל כבר סיימו אותו בשבת שעברה, ובחוץ לארץ יסיימו בשבת הקרובה, הבאה עלינו לטובה. ובארץ ישראל
כבר מתחילים לקרוא חומש הבא. החומש הבא, חומש במדבר. וכמובן שהפרשה הראשונה של חומש במדבר, קוראים לה גם פרשת במדבר. והחומש הזו, החומש הזה, הוא מספר לנו על כל הדברים שקרו עם בני ישראל במדבר. על כל התחנות שלהם ותלאות שלהם ומה קרה איתם ואיך הם הלכו ממצרים עד ארץ ישראל. אתם זוכרים שבחומש בראשית אנחנו למדנו על אבותינו הקדושים, איך הם גרו בארץ ישראל. אתם זוכרים שבחומש שמות אנחנו למדנו על מצרים, ואיך שאבותינו היו משועבדים שם, איך שיצאו ממצרים בכוח גדול ובאותות ובמופתים, ואיך שהמצרים קיבלו את העונש 10 מכות, ואיך שבני ישראל, איך שבני ישראל יצאו ביד רמה והתחילו ללכת ועברו בתוך הים ביבשה. כל הדברים האלה מסופרים בספר שמות. אחר כך בויקרא מסופר לנו על קורבנות ועל המשכן ועל הכהנים ועל עבודתם, את כל הדברים. זה נקרא תורת הכהנים. עכשיו חומש במדבר מספר לנו את כל מה שקרה בדרך ממצרים עד ארץ ישראל, ואיך אבותינו נכנסו לארץ ישראל ואיך כבשו אותה. זה החומש שאנחנו מתחילים לקרוא. ודבר ראשון הוא כשהשם התגלה לבני ישראל בהר סיני, מסביבו היו אלפי מלאכים, מלאכי השרס, שהם משרתים להשם. והם לא היו בערבוביה ובבלגן, לא, הם היו בסדר מיוחד. הם היו מסביב להשם בצורת הדגלים, מכל 4 רוחות, כמו דגלים כאלה. המלאכים עשו מעצמם כמו דגלים כאלה מסביב להשם. וכשבני ישראל ראו את היופי הזה, ראו את הצורה המיוחדת הזו, ואז כל אחד מהם אמר בתוך ליבו, וואי, הלוואי, הלוואי, אם אנחנו גם נהיה ככה דגלים להשם, דגלים לשכינתו של הקדוש ברוך הוא. השם הוא שומע, אוי, הוא שומע אפילו מה שאנחנו מדברים בתוך הלב שלנו. השם הוא אמר, זה מה שאני מקיים לכם. אתם תהיו לי דגלים. אני אסדר אתכם בדיוק באותה צורה כמו מלאכי השרס מסביבי, כך אתם תעמדו מסביב למשכן. שם, אחרי שהוא נתן את הציווי איך לעשות את המשכן ואיפה יהיו הכהנים ואיפה יחנו מסביב למשכן את הלוויים, ואיפה יחנו מסביב למשכן את בני ישראל. כל שבט ושבט במקום שלו. כל אנשי השבט ביחד עם השבט שלו, עם הדגל שלהם. ככה כל הסדר שלהם מסביב למשכן, השם ציווה איפה יעמוד כל אחד, ויהיו כמו דגלים מסביב לשכינתו של הקדוש ברוך הוא. דגלים מסביב למשכן, למקום התגלותו של השם. בשביל להעמיד אותם בדגלים, היה צריך קודם כל לספור אותם, כל אחד לפי השבט שלו, לפי המקום שלו. השם ציווה למשה רבינו לקחת 12 אנשים צדיקים, מכל שבט שיהיה איש אחד, ראש השבט,
וביחד איתם לעבור אוהל אוהל ולספור את כל בני ישראל. ולא סתם לספור, שכל יהודי ייגש אליהם עם הספר יוחסין, איפה שכתוב שם שלו, שם של האבא שלו, סבא שלו, סבא רבא שלו, וכך עד יעקב אבינו. את כל הייחוס שלו מיעקב אבינו עד אליו, לאיזה שבט הוא שייך. וכך, כך הם ספרו את בני ישראל על פי ספרי יוחסין, את כולם מגיל 20 שנה עד גיל עד גיל 60 שנה. מ-20 עד גיל 60 ספרו את כל בני ישראל, כל אחד לפי השם שלו והיחס שלו ליעקב אבינו. וכל אחד ידע, ממילא הוא ידע עכשיו כבר את המקום שלו בשבט, כל אחד איפה הוא יעמוד, ויצא צורה מאוד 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 מיוחדת. אתם יודעים שאסור לספור יהודים לפי ראשים. ואם סופרים יהודים שלא יהיה עליהם עין הרע, אז צריך להם כפרה. כפרה שתגן עלינו, איזה מצווה שתגן עלינו, שהספירה הזו לא תזיק לנו. הכפרה הזו הייתה מחצית השקל שכל יהודי, כל יהודי היה נותן למשה, ושמו אותם בתוך הקופסאות כאלה, בתוך הקלפיות כאלה, כן? כל אחד היה מגיע עם ספר יוחסין ועם מחצית השקל, שיהיה זה כפרה עליו ועל משפחתו, שלא יקרה להם שום דבר רע. וכך, כך ספרו את כל בני ישראל וסידרו אותם מסביב למשכן. אתם רואים כאן את המשכן באמצע? ובפתח המשכן אתם רואים את האוהלים הקטנים האלה, או באוהלים האלה היה משה ואהרון ובני אהרון הכהנים. הם שמרו על פתח המשכן שאף אחד בטעות לא ייכנס למקום הקודש, איפה שאסור לו להיכנס, איפה שמותר להיכנס רק לכהנים. הם היו בדיוק בפתח. ואחיהם משבט לוי היו שלושה משפחות. שלושה משפחות הלוויים הם מסביב למשכן, משלושה רוחות, הם גם חנו. אחר כך חנו את בני ישראל, כל אחד משבט שלו, עם השבט שלו, שלוש שבטים מצפון, שלוש מדרום, שלוש ממערב, שלוש ממזרח. כל אחד בצד שלו. זה התחלת הסיפור והפרשה שלנו, פרשה במדבר. פרשה שקוראים אותה בשבת הקרובה בארץ ישראל, ובחוץ לארץ יתחילו אותה בעוד שבועיים. ידידיי היקרים, אני מייחל לכם שבת שלום, ושכל אחד מכם שיזכה לראות את המחזה המיוחד במינו היפה הזה, כשבני ישראל סדורים, מסודרים בצורת הדגלים מסביב בית מקדשנו. שכולכם תזכו להיות חלק מהדגלים מסביב השם ושכינתו. שבת שלום לכם וכל טוב.